גם עד אתמול חוק הגיוס נחשב לאחד המוקשים המרכזיים של ממשלת נתניהו, אבל אמש החלה הספירה לאחור. ללא הסכמת כלל חלקי הקואליציה, מערכת הביטחון בראשותי לא תגיש את החוק. הנשיאה המשותפת בנטל חיונית לניצחון במלחמה. ניכר שראש הממשלה לא אהב את ההפתעה מצד שר הביטחון. אי אפשר להתעלם מהתחושה הרווחת בציבור על הפער בחלוקת נטל הביטחון. ואני אומר לכם דבר נוסף. היום גם הציבור החרדי מכיר בצורך הזה. הוא נכון לשנות את המצב. ולכן אנחנו נקבע יעדים לגיוס חרדים לצה"ל ולשירות האזרחי. ואנחנו נקבע גם את הדרכים להבטיח את מימוש היעדים הללו. דרישתו של גלנט להסכמה בין כל חלקי הקואליציה היא ניסיון לכפות על החרדים להגיע להבנות עם גנץ, שאת מתווה השירות שלו החרדים בינתיים דוחים בתוקף. נכון לעכשיו מפלגות נוספות בממשלה מגבות את החרדים. כל מהלך שיעשו על הראש של החרדים יביא את התוצאה ההפוכה. וראינו את זה ב-2014 אצל יאיר לפיד. אבל הלחץ על הממשלה הולך וגובר גם מכיוון האופוזיציה. אם זה לא לכולם, זה לא חוק. זו גזרה. יותר מ-60 אלף צעירים חרדים נמצאים בגיל גיוס. אם אנחנו נגייס אותם, לא צריך להאריך את השירות הסדיר. ויש באופוזיציה אפילו מי שטרחו לגבות במשתמע את שר הביטחון מהליכוד. הוא רוצה להשיג הסכמה פוליטית בין כל מרכיבי קואליציה על חוק הגיוס. אני לא בטוח שאנשים מבינים על מה הם מדברים. אני יכול להגיד, אם לא יהיה חוק באמת שוויוני, חוק גיוס שוויוני, אתם הולכים לפרק מערך הגיוס. וברקע זה גם בתוך הקואליציה מתחילים להתגלות הסדקים. הפתרון הראוי לפערים אותם הציב צה"ל הוא לאפשר השתתפות רחבה יותר בנטל הכרוך בלחימה המתמשכת. רבים בממשלה מסתפקים בינתיים בקריאות לחברה החרדית לקחת חלק. אחינו אנשי החסד, אנשי התורה, אוהבי ישראל, יהיו עמנו גם אתם בשירות הצבאי. אם הקריאות הללו יהפכו בשבועות הקרובים לדרישות מהשותפים לממשלה, אז פנינו למשבר פוליטי של ממש.